אני מוריס מילה, אני המנכ"ל בפועל של משרד התקשורת. מוניר קזן, אני הממונה על חופש המידע במשרד התקשורת. שושי בן אהרון, מנהלת מערכות מידע. מי שרוצה שאני בדק. טוב, בוקר טוב, אנחנו נפתח את ישיבת הוועדה שעוסקת היום במשרד התקשורת. הישיבה הזאת מתקיימת במסגרת סדרת ישיבות שאנחנו עורכים עם מנכ"לי כל משרדי הממשלה. שבהם המשרדים מתבקשים לענות לשורה של קריטריונים שאנחנו קוראים להם מדד השקיפות. הקריטריונים האלה נכתבו ביחד עם היחידה הממשלתית לחופש המידע במשרד המשפטים. והמטרה שלהם לראות מה משרדי הממשלה עושים בתחום השקיפות, כיצד מנהיגים ציבור, כיצד הם עונים לפניות על חופש מידע וכדומה. הכל שוב לפי קריטריונים ברורים שכל המשרדים צריכים לענות עליהם מתוך התפיסה שוועדת השקיפות אוחזת בה. יש לנו כמה שאלות לגבי ההתנהלות של המשרד בכלל, אבל אנחנו נפתח בהצגה של המנכ״ל, ממלא מקום. מנכ״ל בפועל. מנכ״ל בפועל. סליחה. גם ממלא מקומו של המנכ״ל. מימון שמילה, בבקשה. כמו שאמרת, גברתי יושבת ראש, אנחנו... כמה זמן זה כבר בפועל? אני כבר עכשיו בסיבוב השלישי, זאת אומרת, אני... סיבוב השלישי של הפועל. כן, כן, כבר okay. מעל חצי שנה, ועכשיו אני שלושה חודשים נוספים, או עד שפילטר יחזור, או עד שימונה קבוע, או עד שמישהו יחליט מלמעלה ש... בסדר, עובדים איתם. לא מטריד. אותי זה לא מטריד. ביטחון תעסוקתי. יש לי ביטחון תעסוקתי, הם די טוב. בסדר, אנחנו נצמדנו באמת לשקפים ולהנחיות, ו... יציג אותם, ותוך כדי כמובן אם יש שאלות, אם יש עברות, אז אנחנו פה ונשמח לענות. נציג מה קורה, תעודת הזהות של המשרד, מי שעומד בראש המשרד בחצי שנה קצת יותר. האחרונה זה חבר כנסת איוב קרא, המשרד עבר קצת גלגולים, היה ראש הממשלה ביבי נתניהו, היה גם שר התקשורת, לאחר מכן צחי הנגבי היה ממלא מקום, והיום איוב קרא הוא במשרה מלאה והוא השר, קצה לקצה באופן מלא. המנכ״ל של המשרד אנוכי בפועל, מאז אירועי ניירות ערך, פילבר הושעה, ואני נכנסתי בנעליו. אני, התפקיד שלי המוגדר הוא המשנה למנכ״ל ומנהל מנהל ההנדסה במשרד. בתוקף תפקידי אני גם ממלא מקום המנכ״ל בהיעדרו, ואני גם סמנכ״ל הפיקוח והאכיפה של המשרד. אני ממלא מספר תפקידים במשרד, חסכתי הרבה מאוד כסף למדינה. אנחנו ממלאים את השורות באנשים טובים. מוניר קזמל, הוא ממונה חופש המידע במשרד, גם מונה לפני מספר חודשים. היה לנו פער של כמעט חצי שנה, היינו משרד ללא ממונה, כי מי שהייתה ממונה הייתה בחופשת מחלה תקופה ארוכה, והיא הייתה במשרד תמון עובדת של פילבר, וכשהוא עזב אז גם היא עזבה. אז נדרשנו להוציא מכרז פנימי, עשינו מכרז, ומוניר לשמחתי הגיש מועמדות וזכה ועושה עבודה מצוינת. אלא רק לשבח ולהלל, ואני מקווה שזה ימשיך להיות ככה טוב. זה משרה מלאה? לא, זה נוסף על תפקיד. נוסף על תפקיד. כמו באיזה כיף. מרכז בכיר ופיקוח צרכני. הוא נמצא באגף הפיקוח, באגף אחד האגפים שאני מנהל אותו באופן אישי כרגע. זה תחום פיקוח צרכני שמטפל בכל העוולות הצרכניות שעושים לצרכנים במדינת ישראל. באגף הזה זה אחד התחומים הכי גדול שיש לי, שלושה אנשים, ולכן הוא כרגע מטפל גם בדבר הזה. זה כמובן בא על חשבון במידה מסוימת המטלות השוטפות של המשרד שבתוקף תפקידו, אבל אנחנו עושים את זה במינונים נכונים, כשהעדיפות היא לתת מענה לחופש המידע. בסך הכל הוא עושה את זה יפה. דרך אגב, אין היום בשום משרד ממשלתי, גם אני ניסיתי לברר, אם יש תקן יהודי לחופש מידע, אין כזה דבר. לא, בוודאי שיש. אני לא מכיר. שמענו כאן בוועדה. הרשות לחופש המידע מצטרפים בוודאי שיש. אז מי שיש, אז אומרים לו, תוריד משהו מהמשרה שלך באופן קבוע ותעשה, לא נותנים משהו און טופ. לא, לא, לכן יש משרדים שלהם. משהו חדש אבל. אני חושבת, אם אני לא טועה, בהליכים מכרזיים לקראת מינוי. כן, משהו חדש. מאחר ומקבלים 400-500 פניות חופש מידע בשנה. אני אומר, זה מתחיל להקריס משרדים, הכמויות, וצריך לחשוב על השיטה ועל העבודה, איך מצד אחד אני...
השיטה היא להיות שקופים, ואז פחות פניות חופש מידע. יש איזה בחור, אני נלעד מן, אני נלעד את עצמך, ביקש פגישה, ישבתי איתו, אמר לי, תראה, אתה ביקש את היומן שלי. אמרתי, תשמע, בוא יושב לכיסא שלי, קח את היומן, קח אותו. פשוט תעיין בו, אמרתי, אבל תראה, יש שם ביתי צריך לעבור ניתוח. אז רשום לי ביומן, כדי שאני אזכור שאני לא אפספס את הניתוח, וזה דברים שאני מניח שאתה לא צריך לראות. או שהעובדת שלי מודיעה לי שמחר... אז קודם כל בהצלחה בניתוח, כמה שהוא כבר עבר. בעזרת השם, שבוע ברביעי לחודש. אז אמרתי, כן. ובנוסף, את הדברים האישיים שלך אתה יכול להשחיר, אין שום קשר. כן, אבל עכשיו לבקש ממני יומן, שנה אחורה, ועכשיו... מנכלים רבים של משרדי הממשלה ושרים עושים את זה בדרך כלל. עשיתי את זה, זה לקח לי בערך 6 שעות. בזבזתי הרבה דפים, עשו לי שבוע דף ואני טכנולוג, אני יודע שעשיתי את זה באקסל, אבל זה קצת היה לי יותר קשה וכשהייתי יושב בדיונים משעממים, אז הייתי עובר דף לאב ומשחיר עכשיו כל השחרה גם צריכה להיות מודלג, אני חושב, הגעתי עם מישהו משירות ביטחון כללי אז אני הייתי צריך להסתיר גם את הדברים, יש כללים מה אפשר להסתיר ואני בכלל אמרתי לבנה בלשכה, אז תעשו יומן בלשכה, שימו שם את הכל מצידי בסוף שנה שיהיה גם קל אני הייתי הולך בכלל, אומר להם, חייב שהיומנים של כולם יהיו בכלל באתר האינטרנט, כולם יכולו לראות מה קורה. מתי אני נפגש עם שרון פליישר, מתי אני נפגש עם איציק בן בנישתי מפרטנר. חשוף לידי הכל, כי ישים זכוכית סביבנו וזה הכי טוב, אני חושב. אבל זה צריך לעבור פה איזשהו... קודם כל זה דבר שאתה יכול לקחת על עצמך לקדם. לעצמי אני הולך לעשות את זה. לא כולל זכוכית. במשרד, אצלי, דרך אגב, זכוכית זה היום טוב גם בבנייה, זה בנייה ירוקה. והמשרד התקשורת הלך לעבור לירושלים למבנה שכולו זכוכית. וגם שעובדים יראו גם נוף. הולכים לבנות בניין חדש. ברצינות? כן. יש לנו מעבר של המשחצים, המשרד שלנו נמצא בירושלים, לא רחוק ירושלים, אנחנו נעביר גם את החלק האחר שנמצא בתל אביב, כמעט את כולו. למעט יחידות שאין לנו ברירה, חייבים להיות בתל אביב, והולכים לראות מבנה שהוא קירותיו זכוכית. אבל לא חשבו על זה, זה בגלל סביבה ירוקה. אני חושב שצריך... לגבי הלוז, הלוז היום מתפרסם? הלוז שלי היום הוא מתפרסם, העברתי את כל 9 חודשים ועכשיו ביקשו גם את 3 חודשים האחרונים ועד מה נתנו את זה ואנחנו צריכים למצוא דרך איך להפיץ את זה גם באתר המשרד לעלות לאתר האינטרנט יכול להיות שזה יהיה שם זה לפחות הלוז של המנכ"ל ממונה חופש מידע, אתה מקבל פניות חופש מידע כל פנייה שאתה מקבל ושהעמדת את המידע לרשות המונה אתה לאתר האינטרנט מי אם לא משרד התקשורת שידע איך לעלות לאתר האינטרנט? אז תכף נדבר על האתר האינטרנט בשקפים הבאים, אז אני אומר... וגם תעבירו את זה אלינו בבקשה. בסדר גמור. בתוך המשרד... השר גם מפרסם את הידוע שלו? השר לא, כי השר מכניס הרבה מאוד דברים אישיים, והוא עכשיו צריך לעשות פעולות איך לעשות את ההפרדות הללו. למחוק פשוט, מה זאת אומרת? זה אומר, זה צריך, מישהו צריך לעבור ולמחוק. אבל זה חלק מתפקיד הממונה. כן, יש כרגע פעילות, יש כרגע פעילות מול לשכת השר והשר עצמו, איך לנקות את היומן, מה שאני עשיתי, סיפרתי ב8 שעות, הוא צריך לעשות אותו דבר. טוב, ככה 5 שעות פעם בשנה. ברגע שנקבל, אנחנו נעלה את זה. מה? ברגע שנקבל את הלוז של השר. מתי זה אמור לקרות? ביקשנו. דדליין? 21 יום יש לחופש מנה לתת את המנה, 30 יום. אוקיי. אני יכול להגיד שהלוז שלי, יש הרי אפשרות לתת הרשאות בלוז, אז כל העובדים שהם בכפיפות ישירה אליי, היום לצערי חצי מהמשרד בכפיפות ישירה אליי, לא כמנכ"ל, כי אני עושה עוד כמה תפקידים במקביל, אז כולם רואים את הלוז שלי. כי לי זה נוח. עכשיו הם רואים שאני בישיבה, ועדת השקיפות בכנסת, מישהו חשוב לו להגיע, כי זה הוא רואה, הוא אומר שמילה, אני רוצה להגיע לדיון הזה שבוע הבא. אפשר? או שיש אצלך דיון בנושא הפרדה מבנית בבזק, ואיך לא הזמנת אותי? אני ראש אגף רישוי, אז אני רוצה להצטרף. זה תורם לי לעבודה. אז זה עוזר לי, ואני חושב שככה צריך לעבוד. אם נהיה מובילים, לדוגמה, המיקום הארגוני של הממונה, הזכרתי, הוא באגף הפיקוח והאכיפה, מנהל הפיקוח והאכיפה, זה שם שלו החלה, סך הכל עובדים במשרד כ-160 עובדים. שכמה אתה מתוכם? אני, דרך אגב, זה לא מצחיק. בשבוע שעבר היינו לפני שבועיים, משרדי האוצר, כולם באו לבקש כסף מ-2019, חוק ההסדרים. ואז אמרו לי, תשמע, איזו פריצה, מסגרת, ותראה את השכר של המשרד מתוך 40 מיליון שקל, שזה מה שיש שכר של המשרד, מימשתם רק 30 בשנת 2017. אמרתי, תשמע, זה הגיוני.
הרון יחיד ואני, כי אמרתם, תראו כמה משרות בחירות לא אישו ב-2017, ורק אני לבד 2.5 מיליון שקל, מגוון תפקידים שעשיתי ב-2017. חיסכון משמעותי. המדינה, לא קיבלתי 4 משכורות או 5 משכורות, קיבלתי משכורת אחת הגבוהה מביניהם. כן, עכשיו יעלו שכר מנכ"ל. איזה משרות לא מאויש? היום סמנכ"ל פיקוח ואכיפה לא מאויש, מנכ"ל לא מאויש, אני ממלא מקום, ראש אגף תכנון במדיניות לא מאויש, סמנכ"ל כלכלה אויש לפני חודשיים, סמנכ"ל משאבי אנוש אויש לפני חודשיים, יועצת משפטית הייתה בשנה חופשת לידה, חזרה. למה לוקח כל כך הרבה זמן לאייש? לאייש? כן. רוצה לדבר. משמעותי. אני יכול להגיד לך שביומיים האחרונים הייתי במרכזי הערכה של סמנכ"ל פיקוח ואכיפה. יושבים בחדר עם פסיכולוגים, ויושבים 6 מועמדים ומנתחים אותם, זה היה ביום ראשון, וביום שני הגעתי לעוד 6, ויש איזה 30 ומשהו מועמדים שצריך להעביר את כולם תחת המבחנים הללו, ואחרי זה לסנן אותם ולראיין אותם, זה לוקח זמן. כמה זמן? תמיד, כל משרד לוקח זמן. הרבה, גם המשרד עבר משבר לא פשוט, לפני 50 שנה, אז התהליכים קצת נתקעו. כמה זמן המשרות האלה לא מאוישות? סמנכ"ל פיקוח ואכיפה, אני עברתי להיות משנה למנכ"ל ב-1 בינואר 2017, ובעצם פיניתי את כיסי. שנה. השנה זה לא אמור, יותר משנה. גם כשיש, גם אם יש, אפשר לקרוא לזה משבר, אפשר לקרוא לזה פשוט התנהלות מאוד מאוד בעייתית. המשימות הראשונות שתבעתי לעצמי. אבל גם אם יש דבר כזה, זה לא הצדקה ללא לאייש משרות משמעותיות יותר במשרד. סמנכ"ל כלכלה עזב, וכשהוא עזב היה צריך להוציא הגדרת תפקיד מחודשת, היה ויכוחים, מה תהיה הגדרת תפקיד, נציבות חשובה ככה, משרד חשב אחרת. בסדר, שנה. לא טוב. אחר כך אומרים שהמגזר הציבורי, סליחה, אחר כך אומרים שהמגזר הציבורי, מאשימים את המגזר הציבורי בחוסר תפקוד, בגלל דברים מהסוג הזה. נכון, לוקח זמן. הרבה מאוד אנשים טובים היו רוצים לעבוד במגזר הציבורי, אבל נורא קשה להיכנס, ומסתבר שיש תפקידים פתוחים. אני יותר, אני לא סקפן ולא מזוכית שנהנה לעבוד כל יום עד 2-3 בבוקר, או לקום ב-5, באיזה שעות שאני עובד, הלוואי ואני. אני מעדיף שאני אהיה מנכ״ל, רק מנכ״ל, ויהיה גם משנה למנכ״ל, וזה מאוד קשה, אבל אנחנו עובדים את זה בצורה הכי מועצת, ולצערי, דרך כלל הנציבות עשו מהפכה ושינוי, וגיוס עובדים, זה היה הרבה יותר לאט, זה לא מעודד, אבל קיצרו את ההליכים. מהפכה חלקית. מה? לא. מהפכה חלקית. לא, לא, זה עובד הרבה יותר מהר מבעבר. אני רוצה לשאול. לגבי, מכיוון שיש תקופה ארוכה שהיא בין השמשות לגבי תפקידים מרכזיים במשרד, האם אתם מפרסמים באתר מבנה ארגוני או לפחות רשימת בעלי התפקידים שממלאים כרגע בפועל את התפקיד? יש באתר מבנה ארגוני מעודכן שפורסם לפני חודש, מתי העלינו את האתר, העלינו רק לא מזמן, תכף נגיע לשפים. כולל בעלי התפקידים המכהנים, כולל שהם ממלא מקום, כן. שמות לא, רק התפקידים. לא, יש אבל שם של כל אחד. שיש תפקידים מרכזיים שראוי שהציבור, וגם ציבור המפוקח, גורמים המפוקחים שלכם. יש באתר את המבנה הארגוני כמו שהוא, בלי שמות, אבל כן יש אפשרות, כאילו, אפשרות ליצור קשר עם כל אחד מבעלי התפקידים במקום אחר. למה לא לציין מי ממלא את התפקידים האלה בכל זאת? בסדר, זה מצוין, לא במבנה. זה מצוין. מה, איפה זה מצוין? יש... יש לנו גישה לאינטרנט פה, אז אפשר לראות, כי אנחנו משרד התקשורת, תכף אני אדבר, לי אין גישה לאינטרנט. יהיה לי עוד חודש. מה? אין לי גישה לאינטרנט מהלפטופ המשרדי, כרגע. תכף, תנו לי להציג אחרי זה, תרשמו שאלות, זה בסדר? למלא 3 תפקידים ובתנאים כאלה, זה באמת מיומנות. וללא האינטרנט. כן, מרשימה. טוב, התרגלנו בצבא. לא להיות מחוברים לכלום, אבל בסדר. יעדי המשרד, יעד 6.1, היעדים שהגדרנו ב-2016 ו-2017, וזה נכנס גם ל-2017-2018, כי זה היה שנה של שנתיים, אחת המשימות המרכזיות שבייעול עבודת המשרד והנגשתו, הכנסנו נושא של הקמת אינטרנט משרדי חדש, והנגשת המידע לציבור עד דצמבר 2017, וזה יעד שעמדנו בו, ותכף שוש אם תרצה תרחיב, היה לנו אתר, לא נעים לומר, לא במטבו. והיום אנחנו במקום אחר לגמרי, אנחנו סוף סוף בסביבת גוב, כמו כולם, כמו כל המשרדים האחרים, אנחנו עדיין, למרות שאנחנו משרד טכנולוגי ורוצים להיות משרד טכנולוגי מוביל, אבל אנחנו נהיה שם בעזרת השם עוד השנה אפילו.
שושי שומעת את זה ממני לא אחת בדיוני תקציב, שמבחינתי המחשוב הוא השורה הראשונה לנושאים שהמשרד יטפל בהם, כמובן אחרי אנשים וכוח אדם. איזה מידע חדש התקנתם? תכף אני אדבר על זה, בסדר? אוקיי. הערה קטנה לא כזאת קריטית, אבל כשלוחצים בגוגל משרד התקשורת זה מוביל לאתר הישן שלכם. כי הוא עדיין באוויר, כי לא הכל... כן, אנחנו מורידים אותו בקרוב. יש לנו שני אתרים, גם הישן עדיין באוויר כחלק מהמידע. יש שם עוד מידע שעוד לא העברנו ואנחנו לא רוצים לפספס אותו, גם צריך להנגיש לבעלי מוגבלויות, יש כל מיני חוקים איזה תפסים ואיך מעלים. 1.1.2.0.1.7 בקשות חופש מידע. יש פה, אנחנו מציגים פה תמונה תת שנתית, 2015-2016-2017. תכף אני אפרט גם בשקף הבא למה רק 10%. חלק מהמידע נמסר במלואו, חלק נמסר באופן חלקי, חלק נדחה. לא, מעט מאוד מהמידע נמסר במלואו. כן, תכף השקף הבא אני אסביר גם למה. יש גם סיבות גם למה. יש פה גם את שרון מבזק, היחידה מהמפוקחות, המפוקחים שלנו, שלא מעט פעמים דורשים מה בזק מסרה לכם. אז מה לעשות? זה סוגים מסחריים של חברות, אי אפשר למסור לכל מי שמבקש. תכף נציג מה הסיבות שאנחנו לא מוסרים. אז זו התמונה, סך הכל... 66 מבקשות חופש המידע היו על בזק? לא, לא, לא. אני אומר, נתתי דוגמה על איזה מידעים אנחנו לא מעבירים ודוחים או שנותנים באופן חלקי. הם מתחילים תהליך של השחרה של המידע, מעבירים לבזק כגורם צד שלישי, זה הליך. ואז בזק צריכה לעבור ולהגיד את זה ואת זה אנחנו רוצים לבחור. אני כוונה השתמשת בדוגמה כי אמרת, אז 10% מתוך 66. אז בואו אני אעבור שקף ואז נראה על מה אנחנו דוחים כל דבר. הפונה לא שיתף פעילה והפסיק לענות לממונה, הממונה מתחיל איתו הליך, מה רצית בדיוק, מה זה, למה התכוונת, הוא מפסיק להגיב, לא מגיב, אז זו דוגמה אחת. בגין הקצאת משאבים בלתי סבירה. אם עכשיו, דרך אגב יש לנו דיון בית משפט שאני לא יודע מה נגמר איתו. יש פה שאלה של סבירות ומידתיות של כמה צריך להעסיק את המשרד כדי להכין את המידע המבוקש. אם זה מידע שמבקשים את המסמך שיש לי פה, אין עליו עבודה, אז אפשר להעביר. אם זה מידע שאני צריך עכשיו לקחת 3 מסמכים, אם זה מידע שאני צריך לעבוד עליו, כמות עבודה בלתי סבירה שמשביתה לי את הארגון, אבל זה חוזר למה שאמרנו בהתחלה על הממונה לחופש מידע, ולעוד דבר. זה לא עבודה שלו. הוא הכנת מידע מראש, זה גם עבודה שלו. לא, אבל המידע... והוא זה שאמון על זה שזה קורה. שנייה, כשמשרד ממשלתי, הוא באופן כללי, אני לא אומרת עליכם ספציפית, אבל כשמשרד ממשלתי הוא לא שקוף, הוא לא מעמיד לרשות הציבור מספיק מהמידע על מה שקורה במשרד, הוא מן הסתם יכול לקבל יותר ויותר פניות חופש מידע. ואז התשובה יכולה להיות, אבל זה לוקח זמן להעמיד את החומר בשקיפות, בגלל שאין, הוא לא נמצא. אז אנחנו נכנסים ללופ. הרבה מאוד מהמידע שלנו, שאנחנו חושבים שהוא רלוונטי לציבור, הוא כבר נמצא באתר והוא קיים. סתם לדוגמה, פניות הציבור, כמה תלונות הגיעו. עכשיו, אני לא רוצה להעביר את כל התלונות, כי אם איתי יתלונן, לא בטוח שהוא רוצה שהשם שלו יופיע. לא, אסור. אז אנחנו, מה שאנחנו עושים, שמים מקבץ. של סוגי תלונות שמתקבלות למשרד. מה, אבל אפשר להביא את התלונות, בלי הפרטים השם של אנשים. עכשיו להתחיל, לא, מה זה בלי? בלי פרטים השם, כמה זה לוקח? עכשיו אני צריך לעבור, יש לי 15,000 פניות ציבור בשנה. צריך לעבור פנייה פנייה, להתחיל להשחיר את השם, את המספר הטלפון, את הכתובת, כי בתוך הפנייה, כי אני גר בחוב זה וזה, הקו של הטלפון שלי נותק. אני לא בטוח שהוא רוצה שהוא יפרסם את הדבר הזה. אני שקלתי, ובסוף החלטתי לא לעשות את זה לפני 3 שנים, כי ראיתי שכל פעם מבקשים ממני הרבה מאוד פניות ציבור לחשוף, להודיע לציבור, שים לב, כל תלונה שתשים אצלי, אני מתכוון לשים אותה באתר המשרד. עם שמך, כתובתך וכל הפרטים שאתה עושה. לא, אבל זה ללכת על... אז היועצת המשפטית אמרה לי, תגיד לי מה, השתגעת, אני אמיר... אפקט מצנן, אף אחד לא יגיש. אף אחד לא יתלונן, אף אחד לא זה. אבל לא צריך ללכת לקיצון, זה לא הכל... לא, מצד שני, אם עכשיו אני אומר, כל תלונה עכשיו אני צריך לעבור, אני צריך לטפל בפניות, הכל דבר המטרה שלי לטפל באיתי בתלונה. אז מאוד פשוט, כשאתה מקבל את התלונה, יש נוהל, אתה מקבל את התלונה, ומיד אתה יודע שאתה מכניס אותה למאגר, כשהיא נכנסת ישר לקטגוריה, לא יודעת מה, ניתוקים, ואתה מוציא מיד את הפרטים האישיים, וכבר אפשר להכניס אותה למאגר שלו. לא, זה צריך לחפש את הפרטים האישיים. כמו שעושים התקשרויות. יש שדות שאפשר להשחיר אוטומטית,
שם של פרטי של המשפחה. עכשיו, אם בתוך התלונה עצמה הוא שם פרטים שהם פרטיים, עכשיו אני צריך לחפור בתוך התלונה. אני לא רוצה להיכשל, לרשום פרט על איתי, שאני אחרי זה עלול להיחשף ולהתעכף, או למה עברת את השם שלי. אבל אותו אפקט גם שאם הוא אומר ש-40 פניות בנושא ניתוק קו וזה, זה, זה אותו אפקט. לא צריך לפרט את כל ה-40 פניות. אני מנהלת מהחוק הזה. מדברת. אני יכול... כן. השקף פה קצת מטעה, מי שמכיר את החוק, יש הרשות רשאית לדחות מסירת מידע, אם המידע נמצא במקום אחר, היא תתן לו... את הלינק, איפה, מאיפה יכול להיות. יש לך רק דוגמה אחת למידע שנמצא. לא, יש לך. לא, תכף נעבור. בתוך ה-26. יש שם את דוגמה, המידע נמצא ברשות אחרת. כן, אני שולח לך את הלינק. או המידע מפורסם במקום אחר. מתוך 26 שלא ענינו, אז זו ההתפלגות. אוקיי, אז הורדתם 6. בוא נראה איפה, בוא נראה למספרים הגדולים. אני יותר מוטרדת לגבי מידע שלא נענה בגלל הקצאת משאבים בלתי סבירה, 3 מהפניות שלכם. 3 מ-26, שזה לא הרבה. לא סיימתי. אני לא יודעת מה זה הפונה לא שתף פעולה. זאת אומרת, דיונים פנימיים, גם נושא ש... גם משהו שהוא לא הצדקה לו למסור מידע. אז בוודאי שיש הצדקה. אני אסביר לך גם מה זה דיונים פנימיים. בחוק חופש המידע, סעיף 9, א' ב', לא זוכר את הסעיף. תחת סעיף 9 משהו. מוגדר שם שכל דבר שהוא בהליך של קביעת מדיניות, רשאי המנהל לא להוציא אותו החוצה. עכשיו עושה דיונים פנימיים, לגבי, וזה דברים אמיתיים ושרון יודעת, לגבי ההפרדה המבנית בקבוצת בזק. אני יושב עם בזק, ואני יושב עם סלקום, ואני יושב עם פרטנר, ואני יושב גם עם החבר'ה שלי בתוך המשרד. זה מידע שאני עדיין לא קיבלנו עליו החלטה, זה עדיין לא גיבשנו מדיניות, וזה מסמכים שהם בעבריה, בהתעבות. פרוטוקולים של הדיונים המתפרסמים? מתפרסמים? לא החוצה. למה? כי אנחנו לא רוצים להפיץ. למה? אם עכשיו אני אומר שלא נראה לי מה שבזק רוצה או כן נראה לי, אני לא רוצה שזה ייצא, עד שלא נחליט בנושא הזה. כי זה נושא שאנחנו בעבודה עליו. שאלתי על פרוטוקולים. אני אומר, בפרוטוקולים אנחנו רושמים, זה סיכום הדיון, מה היה, מה עליו. אתה עכשיו בדיון עם חברה פרטית. כן. למה שהציבור לא ידע מה קורה בתוך הדיון? שוב, עוד פעם, כי זה... הציבור לא נמצא בתוך המשרד. אבל הציבור לא צריך לדעת מה שקורה בדיון פנימי. בסוף התהליך, כשיש החלטה, הוא צריך לדעת. לא, למה שהציבור לא ידע מה קרה בדיוק? קודם כל זה שיקול דעת שלכם, כלומר זה לא אסור, זה שיקול דעת, זה שיקול דעת. אני לא רוצה, כי יש פה דברים שעולים שם עניינים מסחריים, ושם עניינים סודיים. תורידו בהשחרת עניינים מסחריים. לא, זה גם מתחיל להיות לא... מה, לציבור יש אינטרס בדיונים האלה? ברור, אני ציבור. ואיפה נמצא? שלא נתבלבל לרגע, אני הציבור. אני לא שהוא עובד באיזושהי חברה. אני ציבור. חס וחלילה שאתה עובד בזה חברה. אני פקיד של הציבור, לא, אני אומר, כולנו, אני חושב שבדיונים פנימיים זה פקידים, אנחנו הציבור. אבל דווקא, על אחת כמה וכמה. הציבור יודע, שמו אותנו, הציבור שם אותי שם כדי לייצג אותו ולעבוד עבורה. מימון, על אחת כמה וכמה, ולאור, נקרא לזה, היסטוריה בעייתית במשרד, אם להשתמש במילים עדינות, היה ראוי שבתקופה הזאת כן יצאו יותר דברים מחוץ על הציבור, ויש שיתוף ציבור יותר מקיף, כדי שהציבור שהוא בא, הוא האינטרס היחידי שאנחנו צריכים לשרת, ושאתם אנשים צריכים לשרת, שהוא ידע מה קורה בתוך התהליכים האלה. אז כמובן שדברים מסחרים אפשר להוציא החוצה, והחוק גם מאפשר לכם לעשות את זה, ואף אחד לא מבקש פירוט מלא של הדברים האלה, אבל את עיקרי הדיונים זה דבר שהציבור צריך להקים. וזה שאתם החלטתם שזה לא צריך להיות, אבל זה לא איזושהי הנחיה גורפת, או איזשהו חוק קיים היום בממשלה. חוק מאפשר לנו היום לא להעביר חומרים שהם בעיבוד או בהתאבות של מדיניות. אני לא שאלתי מה החוק מאפשר לכם, זה עדיין שיקול הדעת שלכם. בשיקול דעת שלי, לא להעביר. אפשר את אותו משפט להגיד גם אחרת. החוק מאפשר לכם היום להעביר חומרים שהם נמצאים בדיונים. החוק אומר תעביר את הכל, למעט מה שאתה יכול לא להעביר. הוא אפילו יותר קיצוני מה שאת אומרת. הוא אומר תעביר את הכל. אל תעביר את מה שאני מאפשר לך. אתה רשאי לא להעביר, אתה רשאי לא, זה לא אל תעביר. אל תעביר דברים שפוגעים בביטחון המדינה, אבל אתה רשאי לא להעביר סוגי מידע אחר. יש דברים שאסור ויש דברים שלא. הנושא הפנימי זה ב-9 ב' זה מה שרשאי. כן, אני אומר, זה רשאי, אני לא מדבר על 9 א' שאסור. לא, 9 ב' זה רשאי. 9 א'. אסור. כן, אבל למה אתם נאחזים בחלקים בחוק שפותרים אתכם? אני רואה, כאדם סביר, רגיוני, מידתי, ואני לא עורך דין, אני חושב שאין טעם להוציא מידע שהוא בהתאבות, שאנחנו צריכים ללמוד אותו, שאנחנו צריכים ללעוס אותו, וכשאנחנו מגבשים אותו לכדי מידע,
יש הליך מנהלי תקין, מסודר, עם שימוע ציבורי, שיוצא לציבור. דרך אגב, אני עכשיו מחפש דרך, אפרופו הציבור, הוצאתי אתמול, הוצאתי שימוע ציבורי לזמני מענה, כמה זמן מחכים בטלפון, לכל חברות התקשורת. החברות כמובן מקבלות את זה בדיבור ישיר. וכמה מהציבור בכלל קורה, דרך אגב, עושים, ביקשתי משושי שתעשה לי מעקב, כמה נכנסים לנו לאתר, כמה נכנסים לכל מסמך, ולצערי אני אומר את זה, כי הם לא יודעים שזה קיים. אבל מה, אני שם את זה באתר, אני מתאמץ לזה, ובסוף לא קוראים. זה העניין בשקיפות, לא, סליחה. קודם כל זה לא תירוץ. הדיונים, בוא אני אגיד לך יותר מזה. דיוני הוועדה הזאת, דיוני ועדת השקיפות, משודרים כל הזמן באינטרנט באופן רציף. אני מהמרת שאולי יש שם מספר סופים שאפשר לספור על יד אחת. האם זה אומר שמעכשיו לא נשדר את דיוני הוועדות? ברור שלא. נמשיך לשדר אותם, יש לציבור זכות לדעת, יש פרוטוקולים כתובים מפורטים. יש פרוטוקולים מכל דיון שהציבור יכול לקרוא. האם אנשים נכנסים לפרוטוקולים? כנראה שביחס לכל הציבור הישראלי, לא כל השמונה וחצי מיליון איש נכנסים. אבל, וכנראה מיעוט שלהם. אבל אנחנו חייבים להעמיד פרוטוקולים. אנחנו לא שואלים את עצמנו מה הציבור, אפילו את הלוז שלך, יכול להיות שיקראו רק שלושה אנשים, זה לא יעניין אף אחד. יכול להיות. ומצד שני, יכול להיות שכן, אתה חייב לפרסם את זה. אין פה שאלה בכלל של רוצים או לא רוצים. לגבי דיונים פנימיים, שנייה, תפקידו של הממונה על חופש מידע, זה גם לשבת בדיונים האלה, ובגלל זה אנחנו מציעים שאתה תהיה משרה שהיא כמה שיותר גדולה בהיקפה, וגם לא, כפי שגם הורתה הנציבות לאחרונה, גם לא כפופה לדוברות המשרד ולא לשום דבר כזה. והממונה אמור להיות אמון גם על הנגשת מידע באופן יזום, כלומר, שהוא מוציא לציבור גם את התהליכים. לציבור יש אינטרס בדברים האלה. ויותר מזה, כדי לפקח וכדי לחייב, אגב, גם חברות פרטיות, שהן לא משרתות ציבור, אבל גם עליהן, בגלל שהן יודעות שהיום יותר ויותר, הן צריכות גם להכיל על עצמן איזושהי אחריות חברתית, ושהציבור יותר מסתכל עליהן, בטח מאז המחאה החברתית, אז גם להן יהיה הרבה יותר משמעותי כשהן ידעו שהדיונים האלה מתפרסמים. הם יזהרו קצת במילים שלהם ובדרישות שלהם. וגם הם מבינים שהם מאבדים, עלולים לאבד לקוחות כשהם לא עושים את זה, למרות שהם כולם פה... אין לי בעיה עם שיתוף הציבור, ואני חושב שצריך לערב את הציבור, וכדאי שהציבור ידע, וצד שני. אז תוכיחו. יש גם צד שני. אנחנו מוכיחים, המספרים מראים שאנחנו מוכיחים את זה די טוב. זה רק שתי פניות מתוך הציבור. המספרים מוכיחים שרק ב10% מהפניות עניתם. מה לעשות? עניתם את כל המידע. אם הפונה לא שיתף פעולה, אז מקרה אחד. מקרה אחד. לא, ושלושה מקרים זה הקצת משנה בלתי סבירה. אני כן רוצה לחזור לדיונים פנימיים. או מידע שלא קיים. אז 9 מקרים מתוך 26, שזה הרוב המכריע, המידע לא קיים. אז איך אני אענה על משהו שלא קיים? אבל יכול להיות שזה מידע שהייתם צריכים מראש, אולי כן להפיק אותו. אני לא יודע, אנחנו לא יודעים. אחר, בוא נדבר על זה. מה עם הפניות? אני רוצה לשתות פה קולה, אין פה קולה. מה עם הפניות? מה עם הפניות שבהן נאמר שהמידע לא קיים? מה, הם הפניות? פרטנית? כן, כן. אין לי פה את ה... האם מדובר על פנייה של חברה פרטית? האם מדובר על פנייה מהציבור? זה חשוב לדעת מה סוג הפנייה. זה לא קיים. זה לא 2017. זה לא שהוא קיים. זה עד יולי 2017. שנייה. אני התחלתי באמצע אוקטובר. אתן לך דוגמה. אני רוצה לראות 9 פניות. דוגמה מצריך, ניתן אפילו את כל מה שיש. אין לי בעיה. דוגמה חיה מהבוקר. אנחנו מבקשים, יש פנייה כזאת. אנחנו מבקשים לדעת את כל שיחות הטלפון שבוצעו בין מומו פילבר לאלוביץ'. לא קיים. מאיפה אני צריך לדעת מתי מומו דיבר עם אלוביץ'? איך אני יכול לדעת? אפילו אני לא יודע מתי דיברתי עם אלוביץ'. אני על עצמי יודע כי לא דיברתי אף פעם. אבל איך אני יכול לדעת את זה? עכשיו שאלו אותי, מתי שוחחת עם שרון פליישר בטלפון? מילה, אני אגיד שקיבלתי אותך ברגע שבאתי לפה, ובסוף אתה נותן דוגמאות רק מבזק, תן את הדוגמאות, יחשבו פשוט עליי בבזק כל היום. מתי דיברת על איציק בנבנישתי מפרטנר? אני יכול, יבוא הממונה, יגיד לי, תן לי את הטלפון הנייד שלך, יתחיל לחפש, עשה חיפוש, ויתחיל להוציא לי מהטלפון הנייד ויוציא את השיחות, אם אני אסכים לתת את הטלפון הנייד שלי, אני לא יודע אם מותר לו בכלל לדרוש את הדבר הזה. אתה לא חושב שאתה מחויב בדיווח על שיחות עם בעלי אינטרס? אבל הוא עכשיו הממונה. הוא צריך... לא, אבל נשארת. אתה מאמין שאתה מחויב בדיווח על ציבור? אני לדעתי... הגדרה של מידע זה לא... אני כרגע לדעתי. אני אומר לך, לדעתי, אם אני הייתי עכשיו מחוקק, הייתי מחוקק חוק שכל השיחות, שכל בעלי תפקיד יוקלטו וישמרו ויהיו חשופים לכל הציבור.
לא נכון, אז תכין את זה קודם כל על עצמך. אני לא אעשה את זה על עצמי, מה אני אעשה את זה? את רוצה גם... אמרת, אם זה תלוי בידי חוקי חוק. אני אומר, צריך עכשיו להיות תגיע, יש חוק הגנת הפרטיות, אני מדבר עם רעייתי, אני מדבר עם הבת שלי. אבל אף אחד לא מדבר על החוק הזה, זה עדיין טלפון. אתה כל פעם אומר אמירה, סליחה, השיטה הזאת. שלהגיד אמירה ואז לקחת אותה לקיצון, כאילו שאי פעם אני אדרוש שתפרסם את השיחות עם הבת שלך. זה, אל תיקח את הדברים למקומות קיצוניים. שאלתי שאלה מאוד מאוד פשוטה, האם אתה מאמין שאנשים שהם בכירים, פקידים, עובדי מדינה בכירים במשרד התקשורת, צריכים לפרסם לציבור מתי וכמה זמן הם מבלים בשיחות עם בעלי אינטרסים פרטיים בשוק התקשורת? יכול להיות שכן, אני לא בטוח שכן, יכול להיות שכן. יש את התשובה פשוטה, כן או לא? אז אני לא. אז לא? לא. אז התשובה הזאת שלא היה לנו את המידע היא לא התשובה האמיתית, התשובה היא לא רצינו למסור את המידע. לא, נכון. זה עכשיו לוקחת לכיוון, סליחה, אבל רק הכיוונים לא נכונים, מסיקה מסקנות שבועיות, המידע לא קיים. הוא לא קיים. אני לא יודע בשלוף להגיד כמה שיחות עשיתי בשנה האחרונה עם ניר שטרן, בסדר? אתה יודע להעריך בערך? לא יודע, אני יודע, פעם בחודש, פעמיים בחודש, תלוי, לפי נושא מעניין, אני לא יודע להגיד. שיחות טלפון? לא, לא שיחות טלפון. אם זה לא בצו של בית משפט או בצו של זה, אף אחד לא יכול להוציא, כאילו, אין דבר, אנשים יש שיחות טלפון. למה צריך צו בית משפט? כי אפשר להיות מוכן שיחות טלפון. חברי כנסת גם עושים עם שיחות טלפון שלהם, זה קצת... אתם ממש מורידים, אני מצטער. לא, ביקשת דוגמה למשהו שאמרנו, אין לנו את המידע. אני יכול לשלוח לוועדה את הפירוט של 9,000. ביקשו לקבל מידע לא מזמן, כמה תשתיות בזה פרסה במדינת ישראל. אין לי את המידע הזה. שנייה, אתה מעביר נושא בצורה שאני לא מקבלת. סליחה. שאלתי שאלה מאוד מאוד ברורה. כל מערכת היחסים בין עובדי המשרד לבין בעלי אינטרסים בשוק הפרטי, איפה היא מתועדת וכיצד היא מתפרסמת לציבור? שאלה פשוטה. היא מתועדת ביומנים של כל אחד מהעובדים. לא. אפשר לראות משם. כולל שיחות טלפון? לא, אין תיעוד לשיחות טלפון. ויש מבחינה איזושהי הוראה שצריך לתעד את זה? לא, גם לא תהיה הוראה. למה לא? כי אני לא חושב שזה תורה כזאת. אתה חושב שזה בסדר שעובדי המשרד ידברו עם בעלי חברות? כן. או. זה העבודה של המשרד. זה מה שעושים כל היום. אבל למה שזה לא יתועד? כי אין איך לתעד את זה, איך? אין. כל שיחה ירשמו בצד? איך זה אמור להיות? כל שיחה טלפון, זה כל היום, כל הזמן. זה העבודה של המשרד. כן, כל היום עובדי מדינה מדברים עם אלוביץ'? לא, עם הגופים שמפקחים עליהם. זה עבודה. כמה מפוקחים יש לי במשרד? לא חשוב לכם שתהיה תרשומת שיחה, אני לא מדבר כרגע על שיחת טלפון של דקה, אבל אם יש שיחה ארוכה ממושכת, אני יכול להגיד לכם, לספר לכם על העבודה שלי, אם אני מדבר עם נציג של משרד ממשלתי לגבי הצעת חוק, אני כן עושה איזושהי תרשומת שיחה שאני אדע מה בשבילכם, לא בשביל להפעיל. אם היא שיחה שהיא רלוונטית לנושא שהוא טיפל בה, אז כמובן אני מניח שהוא לא התקשר לשאול אותו מה שלמה, אני מניח שזה ענייני עבודה. זה מה שהוא עשה ולא שאל מה שלמה, כן? כי אם הוא שאל מה שלמה אנחנו באירוע אחר. אבל גם את זה היית רוצה לדעת, לא? לדעת אם הוא שאל מה שלמה, כדי לדעת מה שלום אלוביץ'. אם הוא התקשר אתם איתו פגישה. לא, אם הוא מניע אותי מה שלמה. גם לרשום את זה? יש איזשהו נוהל לגבי שיחות של אנשי המשרד עם לוביסטים, שיחות של אנשי המשרד? אין נוהל כזה. ובעיניך זה ראוי ותקין שעובדים במשרד אנשים שמקבלים החלטות. שוב אני מזכירה, המשרד הממשלתי הוא גוף ביצועי. פה חברי הכנסת שהם אינם רשות המבצעת, כל דבר, כל מפגש עם לוביסטים הוא מתועד, כל ועדות הכנסת נמצאות ומשודרות, הכל אפשר לראות בציבור, יכול לראות דיונים תוך כדי דיונים. אני חושב שעובדי מדינה אסור להיפגש עם לוביסטים, ואני לא מכיר שאין נפגשים עם לוביסטים. או מדברים בטלפון. דווקא משרד התקשורת הוא לא משרד ביצועי. אני מדברת לא רק על לוביסטים, אני מדברת פה... משרד התקשורת הוא לא משרד ביצועי. הוא רגולטור. רגולטור. זה בהחלט סמכויות ביצוע, יש לו סמכויות ביצוע. אני שואלת על פגישות עם לוביסטים, אני שואלת על פגישות ושיחות טלפונים, כל אינטראקציה, עם בעלי אינטרס בשוק התקשורת. זאת השאלה. אני... מה הנוהל לגבי אינטראקציה? אין, היום הנוהל הוא כל פגישה, יש תיעוד לפגישות, יש או להוציא זכר, זיכרון דברים לפגישה שהייתה, ושולחים במייל מה היה, ואם זה דיון מסודר שיושב בראשו סמנכ"ל או מנכ"ל, יש גם פרוטוקול עם סיכום דיון, וזה נוהל תקין שככה אנחנו עובדים איתו במשרד. אין מעבר בדברים הללו. אני חושב שזה יהיה פרך, כבילת ידיים, חוסר יעילות לעבודה ולהתחיל להתעסק בתרשום את כל שיחת טלפון. נשמע לי חוסר יעילות לא לרשום שיחות טלפון, שעושה עובד בזמן שהוא מקבל שכר מהציבור, מקבל שכר מהציבור, את האמון מהציבור, ועושה שיחות טלפון כאלה ולא מתעד אותם, זה נשמע לי חוסר יעילות. אגב, צריך לעשות את העבודה שלו.
שעובדים בשביל הציבור, אין בעיה. גברתי, אנחנו חלוקים בנושא הזה. הפרוטוקולים של הדיונים האלה, כל מה שאמרת עכשיו שמתועד, פרוטוקולים, סיכומי דיון, איפה הם מתפרסמים? מפורסמים למי שמשתתף בדיון? לא, לציבור. לציבור? אנחנו לא עושים פרוטוקולים בציבור. למה? שוב, פרוטוקול שהוא דיון פנימי, אנחנו לא סוברים שהוא צריך לצאת החוצה. איזה פרוטוקולים כן מתפרסמים? ישיבות המועצה לשידורי כבלים ורביאן מתפרסמים? זה לא קשור אליי, זה בדרך כלל מפורסמים הפרוטוקולים עצמם, הם שמורים, אין חובה לפרסם אותם, הם נמצאים במועצה, הסיכומים וההחלטות מפורסמים לציבור מיד איך שהן מתקבלות. איך הציבור יכול לזה פרוטוקולים? אני אומר, מסתכלים באתר של משרד התקשורת, כל דיון מועצה, הסיכום שלו יוצא, ההחלטות שלו יוצאות ומפורסמות. מה אמר שמילה, אמר... שלפעמים זה מאוד חשוב, מה אמר שמילה, ומה אמר מציג ציבור. אבל יש שם, מכיוון שהפרוטוקול, שוב, היו כמה בקשות כאלה גם, שבקשות חופש מידע, לקבל את הדברים. אז יש שם גם עכשיו, זה לקחת פרוטוקול, זה חבילת דפים, דרך אגב, לא מזמן הנהגנו, לפני שנתיים, שתהיינה גם הקלטות של הפרוטוקולים, כדי שזה הכי מדויק שאפשר. תודה. והדבר הזה דורש עכשיו להתחיל לעבור בין כל חברי הוועדה, דוגמה היה ערוץ הכנסת, אני הייתי חבר מועצה באותה תקופה, הגיעו בקשות כי היו תביעות על הספייה של ערוץ מורשת וביקשו מה היה לפרוטוקול. עכשיו כדי להעביר את הפרוטוקול רצו שכל חבר מועצה יסתכל על מה שהוא אמר כדי שיבין מה שאמרתי. הוא צריך לדעת מראש שהדברים התפרסמו. כל מה שאמרתי אני יכול להגיד זה גם על גלי היתר. ויש אחרים שביקשו... למה? שוב, כאן, בוועדה, הפרוטוקולים מתפרסמים. אני יודעת שאם אני רוצה לקרוא את הפרוטוקול... לא עולים דברים סודיים, לא עולים פה דברים של מדיניות. ועדת חוץ וביטחון, אני לא מכיר שמצלמים, נכון? חלק מדיוני ועדת חוץ וביטחון, כן, כן, מפורסמים. אתם חוץ וביטחון? זה החריג, זה החריג. חלק מהדברים הם ביטחון. אתם חוץ וביטחון? חלק מהדברים זה סודי מסחרי. כן, ההחלטה על הערוצים המסחריים וערוצי המורשת זה חוץ וביטחון? סודי מסחרי, לא, זה סודי מסחרי. זה עוד סיבה. אם עכשיו פותחים מכרז ופותחים חבילה של ספרים שכל ארבעת המתמודדות על ערוץ הכנסת שמה שם נתונים כלכליים שלהם, איך הולכים לעשות? זה סודי מסחרי, מה לעשות? יש חוקים במדינת ישראל. זה לא אומר להוריד את הדיון. אני מוכן לאתגר. וזה שוב התפקיד של הממונה. הממונה לא יודע, הוא התפקיד שלו להורות לכולם להוציא, ואם מישהו הוציא מידע שזה לא נכון, הוא צריך לכפות עליו להחזיר את זה. צריך לעבור, נותן לבעל העניין. לדוגמה, אנחנו מוצאים לצד ג' לאות. אני מרגישה בכל כך הרבה זהירות כלפי הגורמים המסחריים וכל כך מעט התייחסות למה הציבור מגיע לו לדעת. אז אני יכול להגיד, האיזון לא צריך להיות סביב הגורמים. ברור שצריך לשמור, שנייה, ברור שצריך להגן על הסודות המסחריים, בסדר, אבל בראש ובראשונה צריך להגן על זכותו של הציבור לדעת. אז אנחנו חושבים שהציבור זכותו לדעת, אנחנו נאבקים על כך שהציבור לדעת. באיזה אחוז החשיבות של הציבור מול החשיבות של הגורמים המסחריים? רק לפני שבוע, אני לא יודע אם אותם מפרסם. כי זה נשמע שזה 99% מסחריים, ואחוז מה שהציבור מגיע לדעת, אז שולחים לו את הסיכום בסוף. אנחנו החלטנו לשחרר מידע שאחת החברות התנגדה שהוא יצא לציבור, כי היא סברה שזה סודי מסחרי, ואנחנו הממונה. הייתה ממונה, זה היה עוד לפני ממונים, אבל לא מזמן. לא, אני לא אגיד את זה, כי אני לא יכול להגיד את זה, כי תכף אני אסביר גם למה אני לא יכול להגיד את זה. החלטנו שהמידע הזה יצא. והמידע הזה יצא. החברה לקחה אותנו לבית המשפט, הגישה עתירה נגד המשרד. ולשמחתי, בית המשפט הצדיק את הממונה וחופש המידע על המשרד, שחשפנו בסדר. עכשיו יש עתירה לעליון על הנושא הזה, כי לדעת החברה חשפנו סודות מסחריים שלה. מה שאנחנו סברנו, הממונה המשרד, חושב שזה לא, הם ביקשו להשחיר, אבל אין סיבה להשחיר וזה יצא. והדבר הזה כרגע בידנו בבית משפט, כי אז אני לא רוצה להרחיב עליו, כי נושאים שדנים בבית משפט, אני לא רוצה להביא פה עמדות. למרות שזה מצולם, וזה חופש המידע, מה לעשות, אני רוצה להתראה. אם כל הדיונים האלה, אבל היו מתועדים ומפורסמים לציבור, היו מגיעים, הייתם מגיעים הרבה פחות פעמים לבית המשפט. אני לא בטוח. או שבכלל היו... כי גם הנוכחים בדיון היו יודעים שהדבר מתפרסם לציבור. אז הם לא היו מדברים, הם לא היו מספרים לנו, ואני אומר לך... אולי, לא היו דורשים דרישות, שלא צריך לדרוש. כסמנכ"ל פיקוח, אחד שעושה הליכי פיקוח, שזה מעין חקירה. כשיושב מולי מישהו זה, זה אסור לו לשמור על זכות השתיקה בהליכים מנהליים, אין כזה דבר, אין כזה מושג, אבל זה יכול להוביל לדבר כזה, לשבש הליכי פיקוח של המשרד התקשורת, שאני עושה על חברות, אי שיתוף פעולה, ויש פה קשיים, אתם צריכים להבין את זה, אי אפשר
לחשוף לך. אני חושבת שמעת לך הרבה על הקשיים של החברות, אני לא מספיק שומעת על הקשיים לא של קשיים, הציבור. לא קשיים, קשיים שלי. שבסוף, נאלץ הציבור, להתמודד עם שוק שלא משרת אותו. א', השוק משרת אותו מצוין, שוק התקשורת הוא מצוין, ואני לא יודע איך אתם את הדברים האלה, אני חושב ששוק התקשורת הוא לאלה או לאלה. לא מדברת, אני לא מדברת בפרט לא, אז הציבור מקבל שירות מצוין ממשרד התקשורת, ולא בגלל שאני אמרת. אני שמחה מאוד שיש לנו שוק תקשורת, ואני מקווה מאוד שהממשלה לא תחליש אותו, ובסדר, עמדותיי ידועות בעניין. כדי שהציבור יהיה, כדי שמי שקובע ומי שמשרתים את האינטרס שלו יהיה הציבור, הציבור חייב להיות נוכח לתוך הישיבות האלה באיזושהי צורה. עכשיו, ברור שסודות מסחריים, אף אחד לא חלוק על זה, יש לכם את הרשות להוריד. אבל מכאן ועד לא לפרסם פרוטוקולים בכלל, זה דבר מאוד קיצוני לעשות. באמת. יש הבדל, את הדברים המסחריים אפשר להוריד. עכשיו, להגיד שזה לוקח לכם הרבה זמן, זה תירוץ שאני לא יכולה לקבל. בכנסת יודעים לעשות את זה מצוין. אתם, הפיקוח על הממשלה הוא צריך להיות הרבה יותר משמעותי מאשר על הכנסת. כי הממשלה היא גוף מבצע, אתם יכולים לעשות הרבה מאוד דברים שהציבור בכלל לא רואה ולא יודע עליהם ולא שומע עליהם. הפיקוח אצלכם והדיווח לציבור צריך להיות הרבה יותר רחב. הציבור, מה שמעניין את הציבור זה החלטות שמתקבלות בסוף בגלל הדיונים האלה. לא, סליחה, מה שמעניין את הציבור זה איך הגענו לתהליכים כאלה. הם משחרים את כל מה שצריך להשחיר לפי החוק של משתתפים בישיבה, למעשה משחירים את רוב הפרוטוקול. אבל לא צריך להשחיר את מה שאומרים משתתפים בישיבה. לא, מה שהחוק מאשר. סודי, לא, לא רק מה שהחוק מאפשר. תבדיל בבקשה, ואני צר לי לשמוע מפי ממונה על חופש מידע אמירות כאלה. תבדיל בבקשה בין מה שהחוק מאפשר לך להוריד, וזה לשיקול דעתך, לשיקול דעתך, לבין מה שהוא מחייב אותך להוריד. תפריד בין הדברים האלה. הוא מאפשר לך, מאפשר, זה שיקול דעתך ואתה משרת ציבור. אתה, הדבר היחידי שצריך להיות לנגד עיניך, זה שלציבור, הציבור יקבל כמה שיותר מידע. החוק מאפשר לך להוריד דברים מסחריים. מאפשר לך, לשיקול דעתך. אבל רוב הדברים שנאמרים בישיבות עליהם לא סודות מסחריים. איך את יודעת? היית? זאת התשובה שלך? באמת זאת התשובה שלך? כן, כן. זה לא רק סודות מסחריים. לאן אתה מנסה לקחת אותם? מה זאת אומרת? תכניס אותי לישיבות עליהם, בעיה, אני אשב כמשקיפה. באמת, לא, התשובה. אני אשמח להזמין. תשובה שלא מקבלת. אם הציבור, אנחנו, אתה מחזיר אותנו את המגע. אנחנו, יש מה לעשות. יש בדיונים, עולים נושאים שהם מדיניות בהתהוות. תעבירו לי את הפרוטוקולים של הדיונים האלה, לפני שאנחנו, ואנחנו נחליט. לא, את הפרוטוקולים של, לי, רק לראות לעיניי. ואז אנחנו נשב ביחד ונגדיר שמה זה סודות מסחריים ומה לא. טוב. רציתי להשלים את מה שאמרת, ואני יודע שאדוני גם ישב או יושב במועצה לשידורי כבלים ולוויין. ואתה בוודאי יודע, וגם אני יודע, שהנושאים שעולים לדיון במועצה הם לא רק נוגעים באופן ישיר לסודות מסחריים, יש כאן עניינים גם של קביעת מדיניות בכלל בנושאי הסדרת חברות הכבלים והלוויין, ערוצים יהודיים, ערוץ הכנסת, אם למשל יש בקשה להארכת רישיונו של ערוץ הכנסת, ובגמה שאני מכיר, אני לא חושב שיש כאן עניין של סוד מסחרי, ודווקא ראוי כן להקיף לציבור את השיקולים שעמדו, מה היו הדעות השונות שנשמעו, ולא רק את השורה התחתונה. יצא לכם להסתכל על ההחלטות של המועצה? ראיתי את ההחלטות. יש שם, לפני ההחלטה, זה השורה התחתונה, יש מספר גפים שהם מעלים את הטיעונים שעלו לפני, אני ראיתי, ואני ראיתי גם את הפרוטוקול המושחר שאתם העברתם, לפחות אני יכול להגיד לך שראיתי את הפרוטוקול. למשל, הנושא של הבקשה להערכת רישיונו של ערוץ הכנסת. המון המון מלל מתוך הפרוטוקול הזה הושחר, אינני יודע למה. אני חושב שאני מצטרף למה שאמרה יושבת ראש הוועדה. יש הרבה סוגי מידע מבין הנושאים שנדונים במועצה, שיכול להיות שראוי שהציבור יראה את המידע הגולמי, ולא רק את מה שאתם מחקתם וניתרתם במסגרת סיכום דיון. בוודאי שסודות מסחריים או כל מידע אחר שלא ראוי לפרסם, כמו מידע שפוגע בפרטיות למשל, ברור שהוועדה לא מצפה שהמידע כזה יתפרסם, אבל ניתן לפרסם גם מידע חלקי. ולא להסתפק רק בהחלטות. הוא היום, כמה ממתינות לך עכשיו? 20? 40? 40. בקשות שנמצאות בקנה. בקשות חופש מידע? אז אולי כן צריך ממונה במשרה מלאה. בסדר, אוקיי. ברגע שיהיה לנו תקנים ומשאבים, אז גם נעשה את זה. באמת אני אומר את זה, לא סתם. יש לכם תקנים, אתם לא מאשים אותם. זה לא לזה. זה לא בעיה תקנים. חסר לנו תקנים שאנחנו לא מאשים, אנחנו מלכי איוש, אמרתי את זה קודם, תפקידים מרכזיים. כמה דיונים ואיזה דיונים עשיתם על העניין של הפיכת ערוצים יהודיים לערוצים מסחריים? מה שקורה עכשיו בוועדת קיש, בתוך המשרד. דיונים מקצועיים.
לא הרבה, כי זה תפס אותנו באופן בהול ומהיר. ובדרך כלל מתבצעים יום-יומיים לפני כל דיון אצל קש. פרוטוקולים של הדיונים האלה? אני לא חושב שיש לנו, על חלקם, מה שהיה אצלי דיונים מקצועיים יש, כי זה לא רק בנושא מקצועיים. יש פה נושאים ש... מה חוץ ממקצועיים? שמטופלים ברמה חקיקתית, ולא בתחום מקצועי. מה העמדה המקצועית של המשרד? יש לי, את יודעת כמה דברים יש לנו... ואיך היא נבנתה? חברת ועדת כלכלה, לא? לא. שלא. שם זה פתוח, אפשר לבוא ולראות על מה הדיינים יש מה 60 סעיפים. אבל שאלתי מה קרה, אני אומר, על כל סעיף, על כל סעיף אנחנו לא מספיקים לדון בגלל קצב הדיונים שם, אני לא מצליח לעשות דיון מקצועי על כל הסעיפים, עושים את זה תוך כדי תנועה לצוות. והגיבו על זה גם בוועדה, דיברה על זה גם אלידור, שהתהליך הוא נציג המשפטים, שהתהליך הוא מהיר, אבל מה לעשות, אתם המחוקקים. וסביב החלטות שמאפשרות למשקיעים זרים לרכוש ערוצי תקשורת ישראלים, אני יכול לתת דוגמה על הדבר הזה, כי פורסם בתקשורת, שמשרד התקשורת אישר אלשטיין להביא 5% לשני גורמים זרים. דרך אגב, זה נושא שהוא כרוך בביטחון מדינת ישראל, שאני לא יכול להגיב גם לעיתונאים ששואלים אותי. ואם רוצה ראש שירות ביטחון כללי להגיב, אז זו הכתובת, ואני אעלה תאנה. לא מעט פעמים, אבל מה לעשות? ואני לא יכול להכין פה יותר מזה. מה לגבי ערוצי טלוויזיה שלא משלמים מס בישראל? מה זאת אומרת? ערוצי טלוויזיה שמחזיקים, מוחזקים ב... איזה ערוצים? באיי, במקלטי מס. אני לא מכיר כאלה. אתה לא מכיר את דברים כאלה? לא. באמת שלא. אתה לא מכיר שהשליטה בערוץ 20 מוחזקת באיי, במקלט מס? לא. מפתיע, דברים האלה פורסמו בתקשורת באופן רחב הרבה מאוד פעמים. באמת שאני לא מכיר. אולי צריך לחזק באמת את החיבור לאינטרנט. אני יודע מי זה הבעלים, אבל אני לא יודע שזה מוחזק במקלטי מס. יש מדיניות לגבי זה? לגבי מקלטי מס? כן. נבדוק, אני לא יודע. במשרד? באמת שאני לא יודע, אני לא יודע. אוקיי. אבל אני אבדוק את זה. מהי העתירה שבגינה הייתם צריכים לשלם... לשלם בבית משפט? מה היה פסק הדין? מה זה, ההליכים משפטיים? הוצאות נגד הרשות. יש איזה מקרה אחד. היה מישהו שרצה לייבא ציוד אישי למדינת ישראל וזה התעכב לו ולא קיבל מענה בזמן, נדמה לי 30,000 שקל. ועוד עובד שזה כרגע נמצא בהחלטה של בית דין לעבודה הראשונית על עובד שפרז וטען שפגעו בו, ואנחנו שוקלים אם להגיש ערעור על הדבר הזה. אוקיי, דוח התקשרויות שלכם, אני רואה שיש שם מספר התקשרויות בהיקף של מעל מיליון שקלים שבגין שירותי ייעוץ חיצוניים, רובם בעבור ספקים פרטיים. עזרא קמה, עירי תלמי, דני רייכר, מתוך דוח ההתקשרויות שלכם. אין שם שום הסבר על מהי מטרת ההתקשרות ומדוע זה ספק פרטי. כל מי שמנית כרגע זה יועצים שהם יועצים למועצת הכבלים והלוויין. יועצים בנושא תוכן, דני רייכר לדוגמה, הוא היה יועץ, או בעוד איזה מישהי, אני לא זוכר את השם שלה, לנושא מכרז שידורי הכנסת, ערוץ הכנסת. ב-100,000 שקל? נדמה לי שזה קצת יותר, אולי זה הערכה, או איזה שנה זו? 2016. כל עצמו התחיל לפני, וזה הערכה ב-100,000 שקל. מכרזים אפשר לתת, וכשזה נגמר אפשר להאריך. וכמה שעות ייעוץ זה? אני אין לי את זה לראש. רוצה, אני מוכן לדבר על זה, אני אתן תשובה. עוד 50,000 שקל לייעוץ, 35,000 שקלים לייעוץ, לכמה, מה ההיקף? לא, זה 6 שעות לפי חשכ"ל, כמה שעות פעילות לכל יועץ לפי הדרג שלו, יש תעריף חשכ"ל, לפי השעות שהוא עושה ומדווח, לפי מה שהוא זכה במכרז, הוא מקבל את ה... וכולם נבחרו במכרזים? ברור. שום דבר לא בפטורים? אם זה פטורים, זה גם פטורים, אם זה פטורים, אז זה גם פטורים שיש להם אישור. אז יש מין פטור כזה של תקם כזה וכזה, או תקשיר כזה וכזה, שמותר לצאת למכרז סגור
לחמישה אנשים, אז יש גם כאלה, אם זה עד סכום של 100,000 שקל אפשר. יש כל מיני מנגנונים בערוצי המכרזים, איך רוצים מכרזים, והכל עובד על פי תקשיר ומנהלים. כן, יש עוד כמה מנגנונים פה. יש פה למשל התקשרות מול חברת מטריקס בשיובי כולל של 93,000 שקלים עבור כל מיני שירותי מחשוב, שאת כולם עשיתם בפטור כי היא מתחלקת לכמה סכומים שהם פחות מ-50,000 שקלים. אז מטריקס שם, אתה ראית את הלשן גם התארח אצלם, כאילו גם על האירוח שילמו. והתחזוקה, הם הקימו כאילו את האתר, זה היה אירוח ותחזוקה והם גם הזינו את התכנים, אבל זה כבר לא, כי עברנו לאתר אינטרנט חדש. מי עושה את זה עכשיו? התשתית היא של ממשל זמין, יחידה לכל משרדי הממשלה, והעריכת תכנים זה אנחנו. כן, רק בדקתי שוב את הפרסום לגבי ערוץ 20. בעלי השליטה בערוץ 20 מחזיקים בערוץ באמצעות חברה רשומה במקלט מס מבדיקת העין השביעית. הרישום במקרה הזה יהיה הבתולה הבריטים שבים הקריבי, מאפשר לבעליה להסתיר מהציבור פרטים בסיסיים על זהותם והתנהלותם העסקית. אתם לא מכירים דבר כזה אחרי כל הדיון? אני לא מכיר. א', אני אומר שוב, מי שמתעסק עם בעלי ערוצים זה לא המשרד, זה יחידת סמך, זה מועצת הכבלים והלוויין. אני לא בטוח שאתם אחראים עליהם. לא, אני לא בטוח. היא לא פועלת במסגרת המשרד. היא בעבור אם היא הייתה במסגרת המשרד. היא לא תגיד עצמאית. הדברים שהיא מקבלת מהמשרד זה את הרכב שלה, את הדלק, את המנהלות. המנהלות, אסור לנו להתערב בנושאים של תוכן, לא רואים מה בואים לזה. ובנושאים של האם היא מפרסמת פרוטוקולים או לא? של? של האם היא מפרסמת פרוטוקולים או לא? זה גם, זה... אין לה חופש המידע משאלה, דרך אגב אני שוקל שימונה אצלה, יש חופש המידע משאלה. כי לא מעט דברים שמוניר היום תקוע, כי זה תקועים שם. ולכן אמרתי ליפעת, את תצטרכי דוקטור גן. יפעת, יו"ר המועצה. כן, יכול להיות שאני אטיל עליה משימה, שהיא תשים לה ממונה חופש מידע, כדי שהיא גם תיתן מענה לדבר הזה, ושזה לא יהיה פרך על מוניר לרדוף אחריהם כל הזמן, כי יש לו מספיק ריצות בתוך המשרד. אני לא בטוח שיש איזה, זה בתוך סוגרם אני אומר את זה, שגם אם יש מישהו עם מקלט מס, אני לא בטוח שאיזשהו בעיה עם הדבר הזה, אני צריך לבדוק את זה. שלא יודעים מי המפעילים, מי הבעלים, מה האינטרסים שלהם, ולא משלמים מס למדינת ישראל. יש מצד שני, אני יכול להגיד לך שיש טלוויזיה... בפרט שמדובר בערוץ מורשת. טלוויזיה חברתית במדינת ישראל, שגם חברתית, שיכול להיות שהיא מקבלת מימון מארגונים לא ידידותיים למדינת ישראל, גם זה פורסם בתקשורת, ובסוף המשרד גם נתן תמיכה לערוץ הזה. אז יש על כל הקשת הפוליטית, ומימין ומשמאל, ואנשים כאלה ואחרים. ערוץ בטלוויזיה? כן, טלוויזיה חברתית. מקבלת מימון של מדינת ישראל. 200,000 שקל, נדמה לי, 20,000 שקל, סכום יפה. 20,000 שקל? או בין 20 ל-200. כמו חמישית מהייעוץ החיצוני שלקחתם ב... במה? זה מצחיק. זה כעת רשימת ההתקשרויות עם היועצים החיצוניים שלכם, שעולה על 1.5 מיליון שקלים. אני לא יודע למה זה עם חיוך של כאילו, עם גיחוך, סליחה, שאני... זה ממש לא, ממש לא עם גיחוך. משרד התקשורת מניע שוק של מיליארדים עם 160 איש. שאני חושב שאם היינו צריכים לעשות את זה בלי חברות, למה זה בסדר גמור? מה לעשות? מה זה אומר משימי? שיש דברים שבשבילם צריך לקחת יועצים חיצוניים. יש דברים שבשבילם לקחת יועצים חיצוניים זה פשוט להחליף את אנשי המקצוע של המשרד. לא, כל דבר צריך להיבחן בפי... וגם על שאלות של כמה מרוויחים היועצים החיצוניים האלה, שבהרבה מקרים אחרים, לא במשרד שלך, אבל בהרבה משרדים אחרים, אתמול ישבנו פה בוועדה, ראינו שלמשל בנושא של גוש קטיף, שממשלה העבירה אליו 13 מיליארד שקלים, שחלקם נעלמו ולא הגיעו למפונים. אותה המנהלת שהייתה אמורה לדאוג למפוני גוש קטיף, אנשים שעבדו בעבר במנהלת יצאו ואחר כך הרוויחו הרבה יותר כסף בלהיות יועצים חיצוניים של המנהלת הזאת, והם קיבלו את הכסף והמפונים לא. אני שואלת פה שאלות שנוגעות לדוח ההתקשרויות שלכם, שאתם צריכים לתת להם תשובות, וזה לא משנה גיחוך או לא גיחוך. ולגבי האם ערוץ טלוויזיה, ושאלתי שאלה מאוד מאוד ספציפית, מושקע ושם את משאביו ואת רווחיו במקלט מס ולא משלם מס למדינת ישראל, זה דבר שאני חושבת שאתם צריכים להכיר, וזה שלא ראיתם את הפרסומים בתקשורת, זה קצת מפתיע אותי. ולא בצורה שמעלה ניחוס, זה פשוט באמת מאוד מפתיע. ואני בעד כמה שיותר תקשורת, ערוצים, חופש פעולה וחופש עיתונות. והדברים האלה מאוד מפתיעים, ואני מצפה שתהיה למשרד איזושהי עמדה לגבי זה.
אתה לא חושב? שתהיה לנו עמדה לגבי מה? כן. שמי שמשקיע איפה הוא משמע? שימוש מקטעי מס, לא מעט? את יודעת כמה ערוצים יש במדינת ישראל משודרים בעוד ויש? באמת אני שואל. אני שאלתי שאלה ספציפית. אז אני אענה לך תשובה ספציפית. יש 140... אני רואה שאתה מאוד מאומן ברעיונות. אני שואלת שאלה ספציפית. אני לא אשואל. מה התשובה? כן או לא? איש צבא 28 שנה שלא מתראים בתקשורת. התשובה היא כן או לא? יש בין 100... מה, אני רוצה להגיד דברים כהווייתם, ואם זה לא נעים לשמוע את האמת ואת דעתי... לא, אבל שאלתי שאלה של כן או לא, אני לא שואלת שאלה. אבל אני לא בבית משפט של שאלות כן ולא ותרד מהבמה. אתה בוועדה בכנסת. אז אני עונה על שאלות ואני רוצה להסביר את מה שאני אומר, ולא אענה בכן ולא, שיש לי מה להסביר. עם כל הכבוד, ויש כבוד. אם יש 100, בין 140 ל-170 ערוצים באות ויש, זה הכמות שמשודרת באות ויש, חלקם ערוצים שאנחנו מכירים, וחלקם שם ערוץ רוסי וערוץ כזה, וערוץ, לא מדבר על הרוסי הרגיל שלנו, היהודי. יש איזה 4 ערוצים רוסיים, יש איזה 6 ערוצי ספורט, יש כל מיני ערוצים של מיסיונרים. וערוץ ערבים ומיתונים, עכשיו אני צריך לבדוק כל ערוץ, מי המממן שלו והמממנים, אני אמרתי... לא מדובר באחד בסתם ערוץ, מדובר פה בערוץ שניגש למכרזים משמעותיים ביותר, בין היתר על ניהול ערוץ הכנסת, לא מדובר פה באיזה משהו שולי, ש... אז ערוץ הכנסת, אני יכול להגיד לך שבוצע... יש לכם עמדה או אין לכם עמדה? בוצע בדיקה דקדקנית. ואני גם לא אגיד שהיו דווקא שני ערוצים אחרים שכבר עמדו על סף פסילה בגלל שלא ברור מי מחזיק בהם למעלה ובסוף הוחלט שהם יישארו כי הם ערוצים מרכזיים במדינת ישראל ואמרו אם נפסול את זה אנחנו נגרום פה למשבר רציני והם החליטו להשאיר אותם, החלטנו להשאיר אותם כי הייתי אז חבר מועצה ויש גם גבול, יש דברים שגם לא ידענו, עד היום אנחנו לא יודעים מי מחזיק בקצה, בקצה של ערוץ 10? ועכשיו שוב אני שואלת את השאלה הספציפית. אני אומר, שאלה ספציפית, אני אומר בסוף כרגולטור בכלל. עכשיו שאתה יודע, כי קראתי לך את הפרסומים בתקשורת, מה עמדתך? אלף אני אבדוק מה זה אומר המקלט מס הזה. האם יש לו, מה ההשפעה שלו על ערוץ טלוויזיה? עד כמה משאבים צריך להשקיע בדבר הזה עם עלות תועלת? כמו כל דבר בחיים. אנחנו צריכים כל דבר לדאוג בעלות תועלת, האם נכון להשקיע ולעשות את חשיפת המידע בשביל שמאן דהוא יקרא שבזמן הזה אני לא נותן מענה לציבור הרבה יותר גדול, מה עדיף? בסוף זה שיקולים של מנהל. שאלה שאני שאלתי אותך עכשיו בכנסת? אתה אומר לי מה עלות תועלת של חשיפת המידע? שאלתי אותך שאלה. אני אומר, התשובה היא... אני רוצה לקבל על התשובה. אני חושבת שזאת שאלה שמעניינת את הציבור, ואני כנציגה הציבור שואלת את השאלה הזאת. האם מישהו מחזיק... וזה מבלי להתייחס לתוכן של ערוץ כזה או אחר. האם מי שמחזיק כספים שלו במקלטי מס, ככל שזה נכון, או בכלל, נניח זה משהו פלואידי, האם מישהו שמחזיק במקלטי מס יכול להיות בעל ערוץ טלוויזיה במדינת ישראל? זאת השאלה, נכון? אני אבדוק מה המשמעות של להיות בעל מקלטי מס. לא ברור לי מה זה אומר הדבר הזה. יכול להיות שאין בזה כלום. אני יכול לשאול גם את ראש הממשלה, גם חלק מכספו הושקע בעבר במקלטי מס. לא הבנתי. אוקיי. נעבור, נסיים המצגת? כן. דאטה, אין לנו מאגרים. בפרויקטים נוספים של המשרד בתחום הנגשת המידע, העלינו אתר אינטרנט. אמרתי, האתר האינטרנט שלנו היה... מאוד לא ידידותי, במלשון המתה והשקנו בסיוע של שושי עם לא מעט כוחות חיצוניים, באוטסורסינג גם, וגם עם כוח פנימי. אתר שונה בשורה ראשונה עם כל חברי הממשלה, ונושא שמאוד כואב לציבור, יש כרגע בחוק ההסדרים, אנחנו מקדם אותו גם עוד יותר, זה ייבוא של ציוד אלחוטי. היום, וזה דרך אגב, זה מה שמעניין את הציבור, צריך לבוא ולראות מה קורה אצלנו פעמיים בשבוע, אנשים שעומדים בתור כמו ביטוח לאומי. אגב, זה הדף שהכי נכנסים אליו באתר. קנה רחפן לילד או לנכד, או רוצה להכניס מכשיר או סטרימר, והיום המשרד לא מאשר את הכנסתו בגלל סיבות כאלה ואחרות, שאני גם לא יכול לומר אותן, חלקן ביטחוניות. ואנחנו הולכים לעשות פה איזושהי רפורמה בדבר הזה ולהשקיע, גם לשקף את הציבור שידע מה הוא יכול להביא. אני יכול להגיד לך שהרבה פעמים אני בא אליי ראש אגף רישוי לפני חודש, אמר לי בואו נוציא הודעה לציבור איזה רחפן אפשר להביא למדינת ישראל. אני קראתי אותו, אמרתי לו תקשיב גדעון, אני מתעסק בנושא ספקטרום 6 שנים בצבא לפני שהגעתי למשרד. אני לא מבין מה כתוב פה. ונשים כזאת הודעה לציבור, אז
אנחנו סתם בלבל את הציבור, הוא יביא 2.4 ג'יגה אפשר בשטח פתוח, 10 מיליבל, ואם זה 2.4 בתדרים של 5-8 הגבוה, יותר משהו, אתה צריך פה איזה מהנדס שיסביר לו מה מותר ומה לקנות, וזה לא, לא מדבר בשפת העם. שגם כשיוצאים לציבור, צריך להביא לו משהו, שהוא ידע להבין אותו, שיהיה לו ברור, ושלא נכנס לו לבלבול, ובלבול יביא לו תסכול. כי בסוף יקנה לנכד שלו בחול, ועוד ישלם על זה הרבה מאוד כסף על זמן ההחזקה של הציוד, ובסוף גם הנכד לא יקבל את הציוד הזה. דרך אגב, זה אחד מה ששפטו אותנו בית המשפט, יחירו נגדנו, זמן דבר כזה. שלא היה ברור, כן היה ברור, וזה הוחזק, לא קיבל תשובה, שילם לא מעט כסף באחסנה של ציוד, עד שזה שוחרר. אז אנחנו רוצים להעמיד לציבור מידע רלוונטי, שיהיה לו מה לעשות איתו, ולא בשביל להגיד ששמנו וי על חופש מידע. ואיפה זה נמצא? מה? המידע? המידע הזה הולך לעלות לאתר המשרד בימים הקרובים, אחרי שנסכם בדיוק איזה ציוד יכול להיכנס ואיזה לא. כרגע יש שם שני ציודים, זה מכשירי GPS ומוצרי Wi-Fi, נדמה לי ששני דברים שלא לא משמעותיים, אנחנו הולכים להביא בשורה מאוד גדולה. יש סוגי מידע נוספים שאתם בוחנים במסגרת הפרויקטים שאתם כתבתם כאן בתחום הנגשת המידע? חוץ מהרשימה, אני אגיד לדוגמה דוח פניות ציבור של המשרד, אנחנו נציין קצת לשפחי. אני חושב שבסדר, הבנתי שאין כזה מידע לציבור, אנחנו מוצאים כל שנה דוח במסגרת, דוח פניות הציבור, הוספנו פרק של פניות הציבור שנותן ניתוח, עושה ליגה בין חברות התקשורת. אני רואה נגיד 5 חברות הסלולר, ממש, בכמות תלונות לפי גודל החברה, איזה סוג התלונות מתקבלות על החברות, מי חברה טובה יותר, חברה פחות. זה עושה מעט שיימינג לחברות, ומצד שני מעדיל חברות שהן יותר טובות, וזה מעין פרסום, ואין לי בעיה עם זה שיום אחרי זה גם אמרו לי, שמע, מישהו שם את השלט, משרד התקשורת קבע, אמרתי שיהנה, כאילו הוא קנה את זה, וזה טוב שהציבור ידע, ואז ככה החברות מתייעלות. לפי מה הן נמדדות שם? לפי גודל החברה, פניות ציבור בכלל שמגיעות על החברה, פניות ציבור שמצאנו אותן שהן מוצלחות, יש כל מיני קטגוריות שאנחנו בוחנים. זמן מעלה זה עלינו, זה לא כאילו כמה זמן אנחנו מטפלים בפניית ציבור, אנחנו גם משקפים את זה לציבור, וכמה זמן עמדנו ב... לא, זמן מענה שלהם לציבור. הזמן המענה שלהם לציבור, אני בודק אותם בדוחות רבעוניים, אני לא משקף את זה לציבור כל עוד שהם עומדות פה הוראות. בקרוב אני שוקל לפרסם זמן מענה טלפוני, כי התחלנו לאסוף סקרים על הדברים הללו, כדי להראות איזה חברה עונה מהר, איזה חברה עונה יותר לאט, ואנחנו עם הרבה מחשבה לראות האם זה יביא תועלת, יכול לגרום לנזק, איך עושים את זה נכון, כי יש כל מיני, אני לא רוצה... איזה נזק יכול להיות? זמן מענה, עשינו מישהו שהוא ירים את הטלפון וייתן מענה, איתן כבל מנסה לקדם הצעה מצוינת של זמני מענה, והסברתי לו שאת כל החקיקה שהוא יעשה אפשר לעקוף בשנייה אחת, וישימו מישהו שירים את הטלפון יגיד תודה, ואז אתה רוצה לדבר על החובות שלך, יגיד לך תמתין, יביא לך את השיחה, אז הוא ענו. גם איכות המענה חשובה. אתה לא תקבל את המענה שאתה צריך. כשיהיה לנו, ויש לנו עבודה על זה, במהלך 2018, מערכת CRM ידידותית יותר, יותר טובה ממה שיש לנו היום, אנחנו נשקף הרבה יותר דברים שאפשר יהיה לגזור, שהם אנחנו צריכים לגזור במערכת ולהכניס אותם לאקסלים ולהוציא כל מיני דוחות, המערכת הבאה שלנו היא תהיה כזו, אנחנו גם אמרנו לאפיין אותה וזה כרגע יצא לעבודה, שבלחיצת כפתור, אני אומר, אני ראיתי במשרד התחבורה דברים מאוד יפים, שבזמן אמת המפקחים, אומרים שהאוטובוס לא עצר בתחנה, זה משוקף להנהלה, אני לא יודע אם זה משוקף לציבור. ואז הם יכולים לראות איזה חברה טובה יותר, מתי היא מגיעה, מתי היא עומדת בזמנים. אני אומר, אלה דברים שמאוד מעניינים את הציבור. הרבה יותר מהפרוטוקול בדיון הפנימי שלי. אתה טועה לגבי העניין הזה. הנה, יגאל דנינו מערוץ הידברות רוצה לדבר איתי, אז זה אני צריך לרשום שהוא דיבר איתי. אתה יודע למה התכוונתי, חבל שאתה מנסה להגחיך את השאלה, כאילו מדובר משהו חשוב, בעיקר לאור הפרשות שנחקרות ממש בימים אלה. הייתי מציעה, כן, הייתי מציעה לא להגחיך את השאלות, אלא ציבור יש אינטרס מאוד רחב, גם בזמן הווה וגם בדיעבד, לראות מה קרה בתוך פרוטוקולים שבהם נקבעו נושאים מהסוג הזה, ומי היו בעלי האינטרסים, עם מי עובדי המשרד מדברים,
בעיקר כשמדובר בנושאים כל כך רגישים, ושוב, שנמצאים עכשיו תחת חקירות, ויש המון נושאים שאני לא יכולה לשאול אתכם עליהם, בגלל שהם נמצאים כרגע תחת חקירות, אחרת הישיבה הייתה יכולה להיות... הרבה יותר מעמיקה, אתה לא תוכל להשיב לי. ולאור המצב הזה, אני הייתי מציעה לכם ללכת באסטרטגיה של כמה שיותר שקיפות. זה לא נשמע, אני חייבת לומר. היו כמה מהדברים שאמרתם שבמילים נשמעים מאוד מאוד טוב, אבל כשנכנסים לפרטים, כמו פרסומי הפרוטוקולים, כמו הדיונים הפנימיים, כמו התהליכים, כמו פרסומי אלו, בסוף אמרתם, סודות מסחריים, סודות מסחריים. זה בסתירה. יש הבדל בין פרוטוקול לסיכום, נכון? נכון. ואני מסכים. אני אומר לפעמים, שאם הסיכום... סיכום משקף רק את ההחלטה, אני רוצה לראות את התהליך. לא, אז אני מאוד מבקש. תקחי את ההחלטות של כהנים ולוויין ותיווכחי לראות שזה לא רק החלטה. אז אני ראיתי את ההחלטות, אני מכיר את ההחלטות. יש גם תקציר די מפורט של מה היו השיקולים, מה עלה, מה זה, באופן מזוקק. פרוטוקול יש בו גם הרבה רכילות. דרך אגב, אני אומר רכילות שהיא לא רלוונטית לדיון, עכשיו זה... אולי כן ואולי לא, אבל אם לא נראה את המידע לא נדע. לא, יכול להיות שאתה צודק ויכול להיות שלא. אולי אתם גם יושבים סביב השולחן ושרים קומביה, אבל זה ממש לא מעניין אותי מה יש שם. יש מחויבות שלכם לפרסם לציבור. אז אם בחרתם לשבת בישיבה ולפרסם, יודע מה, אני יושבת פה בישיבה ואני מאוד משתדלת לא לספר הרבה בדיחות. בין היתר, כי אני יודעת שהכל נמצא בפרוטוקול, וזה לא מעניין את האנשים שיקראו את הפרוטוקול אחר כך, זה לא לעניין הישיבה, למרות שהייתי רוצה, יש לי כל מיני דברים להגיד. כשיושבים בישיבה ויודעים שהדברים מתפרסמים, אנשים ידברו יותר לעניין, הם ידברו על הדברים שחשובים. יכול להיות שאנשים שיש להם כל מיני אינטרסים שהם לא האינטרס הציבורי, יעדיפו שלא לחלוק את האינטרסים האלה או ללחוץ פחות בכל מיני נקודות, ועובדי המשרד ידעו שכל דבר שהם אומרים שומעים אותם. זה נורא חשוב, גם להתנהלות, אפילו אם אף אחד לא יקרא בסוף את הפרוטוקול. האנשים שיושבים שם ויודעים שמסתכלים עליהם וצופים בהם, יתנהגו יותר בשירות הציבור מאשר בדרך כלל. ככה זה עובד. אז זה שיש שם רכילות או בדיחות או שירי מקהלה, זה לא מה שמעניין אותי. זה לא תירוץ. הבהרתי את הנקודה? הבא. אתה מסכים איתה? כן. אז מה עכשיו הפרוטוקולים יפרסמו? לא. אז מה זה עזר שהסכמת עם הנקודה? זאת אומרת, מה לעשות? שהיום הפרוטוקול, כן, יש בו שירי קומביה, אמרת? יש. יש בו סודות מסחריים. לא, דיברתי באמת ספציפית על שירי קומביה, לא סודות מסחריים. סודות מסחריים, אני שוב חוזרת, אתם יכולים להשחיר אותם, זה רק חלק מהפרוטוקול, זה לא כולו, בסדר, יכולים. אני לא מתכוון להיות חשוף... וזה רק חלק ממנו, זה לא הכול. את כל היתר אנחנו רוצים לראות. אני באמת מזמין. אני אבקש מיפרט, שתעביר לכם אלייך אישית, כדי שזה לא יצא ויתפזר, כי אני רוצה לראה אם יש בפרוטוקולים. ותגיד לי, דבר, אלא אתה צודק, או... מה שלי יצא לראות, בהחלט יש שם דברים שיכולים לעניין את הציבור, ושראוי שיפורסם. אני יכול להגיד לך ממה שאני עיינתי באופן אישי, בהקשרי עבודה אחרים. אוקיי. סבבה, כאילו... ומדובר לא רק בדיונים של המועצה, מדובר בדיונים גם פנימיים של המשרד. אתם יכולים לשתף אותנו, אנחנו נשב ונדבר על זה ונראה מה אפשר ומה אי אפשר. אני יכולה להגיד לך מראש שאני, מניסיוני והניסיון הציבורי עם פרוטוקולים, בסוף ההיקף של הסודות המסחריים יהיה מסוים, ואת כל היתר מאוד חשוב לראות. ושוב, זה מקרין גם על ההתנהלות תוך כדי הישיבה. זה לא פחות חשוב. טוב, היה פה, רצית להעיר הערה? כן. שמי מיכל, פנט פלג, מנשים עושות שלום. בעקבות המשבר שהיה במשרד וחקירות שמתנהלות לגביו או לגבי אנשים במשרד, אפשר היה לצפות שמשרד התקשורת יעשה מהפך בעניין הזה ויחשוף יותר מהשיחות שלו ומהדיונים שלו עם החברות הפרטיות, ולא ימשיך במסורת שהייתה עד אז, שבגינה קרה מה שקרה, אותו משבר. זאת אומרת, ברור לגמרי שיש פה אינטרסים מאוד חשובים, אינטרסים של בעלי שליטה בחברות הפרטיות ובערוצים, וצריך לחשוף משהו יותר מזה. ואז, כמו שאומרת יושבת ראש הוועדה, ממילא אנשים יזהרו ולא ייכנסו לבורות, איך אומרים, חכם לא נכנס לבורות שהפיקח נכנס אליהם. עכשיו אני רוצה גם לשבח אותך, סתיו שפיר, על העבודה הכל כך חשובה שאת עושה בעניין הזה של השקיפות,
שראיתי גם במכתב ששלחת לשרים אתמול או שלשום שנשלח אלינו לגבי ההתקשרויות, דוחות ההתקשרויות הרבעוניים. אני לא יודעת אם הדוחות שלכם מתפרסמים, אבל וכמה... כן, אבל הם לא פה. לא, אוקיי. הדברים האלה מאוד חשובים, ופרסום של הדברים האלה, איך אומרים, השמש מנקה את ה... שורפת... השמש הוא חומר החישואי. הטוב ביותר. לא יהיו, לא יהיו מקרים כאלה, ולא נצטרך לשמוע בתקשורת על משרד התקשורת, וגם על משרדים אחרים שדברים מתנהלים בהם בהסתר. וזה מאוד חשוב. ודבר אחרון, אם אפשר, הממונה על חופש המידע, להשתמש מה שפחות בשיקולי ביטחון. יש לנו המון שיקולי ביטחון בארץ הזו, אבל אם אפשר לא להשתמש בהם לפעמים כעלי תאנה לאי רצון לחשוף מידע. עכשיו אני אגיד לה שהוא משתמש בשיקולי ביטחון, אז יש גורם ביטחוני שהוא גורם מנחה אותנו, שירות ביטחון כללי, ואנחנו נועצים בו לפני שאנחנו משתמשים. זאת אומרת, זה לא... החלטה שלהם. לא הוא ייקח החלטה שהיא ביטחונית או לא ביטחונית, הוא... אתם פונים אליו בקשר לכל בקשה... כל מה שנראה לנו שקשור לביטחון, מה שקשור... אז אין לי ספק שאם עד עכשיו לא השתמשת, לא תשתמש גם להבא. אנחנו משתמשים, אז אני יכול להגיד שמשתמשים. ותודה, ובאמת אני גם חייבת לברך את נשים עושות שלום שמגיעות כל שבוע לישיבות הכנסת, לפעמים נמצאות במליאה יותר נשים עושות שלום מאשר חברי כנסת. זה גם יעשה שלום. וצופות ומשתתפות בדיונים ומעורבות, וזה פשוט נפלא לראות. ממש אזרחות למופת. שאלה האחרונה, אני מסתכלת על האתר שלכם, על פירוט השמות של בעלי התפקידים, ואני רואה שזה פשוט לא מעודכנים. אני המנכ״ל, שכבר איננו המנכ״ל, ראש מטה השר שאיננו... מה זה? זה אתר ישן. זה אתר שמגיעים עליו. לגוף? אז שוב, אני אמרתי ששני אתרים עדיין באוויר, כי לא העברנו עדיין את כל המידע, אנחנו ממש בסוף. אוקיי. האתר החדש מאוד כאן, אני לא יודעת על מה אתם מסתכלים, אבל האתר החדש זה הישן. וגם כתוב למעלה... אפשר לעבור לחדש דרך הפופ-אפ כזה של... אפשר בישן יש קישור, וגם כתוב למעלה שכל המידע מעודכן מבעתר החדש. ובאתר החדש יש את רשימת, רשימה שמית של בעלי התפקידים המעודכנת? יש את כל היחידות, ובכל יחידה... לא, היחידות הבנתי, אבל... רגע, ובכל יחידה כתוב אנשי קשר, ואיך אתה נכנס עם השמות של בעלי התפקידים. טוב. איך מוצאים את האתר החדש? יש קישור למעלה באתר הישן? יש, תסתכלו כן, זה החדש. כן, זה אתר החדש. ואיזה תפקיד מעניין לפני שם? מהקרפון. כן, אפילו עם תמונה. עם תמונה? איפה מוצאים את בעלי התפקידים? אני הכל, אז זה פשוט. יו, מסך מגע, זה פשוט. כמו פה רוני מרגיש, אני ואני יורי ואני עשיתי זה. לא, אבל ברצינות, אני לא מוצאת פה את ה... אז זה עם מגע? נחמד, לא נחמד. עודות. בלי תפקידים, אלה עודות המשרד, איך עוזרים כמו אחר? יחידות המשרד. נגיד אגב מחידה שלי, עצור קשר. כן, אבל בלי שמות. הנה. אוקיי. יפה. בסדר גמור, תודה. גם על הדרכה המחשבת. אנחנו נסכם, אני קודם כל רוצה להודות לכם על ההשתתפות וגם לאחל לכם הרבה בהצלחה וגם שיהיו לך לפעמים קצת יותר שעות שינה ושתאיישו במהרה את התפקידים מאחר ובאמת דיחוי של יותר משנה באיוש תפקידים זה בלתי נתפס. כמה שזה יכול להתפרש כחסכוני בכסף, וקצת צחקנו על זה, אבל בסופו של דבר, זה המטרה היא לא לחסוך על תפקידים, אלא שאנשים לא לתבודתם. אני בטוחה שיש עוד כמה משרדים שראש הממשלה היה מוכן לקחת על עצמו למלא את כל תפקידי המשרדים, ואז אולי אפשר לחסוך בעלויות של פקידים, אבל אנחנו לא רוצים להגיע למצב כזה.
בהמשך להתחייבות שלך, המנכ״ל בפועל, נבקש לקבל את כל הפרסום ימנה המנכ״ל והעלאתם לאתר האינטרנט של המשרד עד סוף חודש פברואר של המנכ״ל ושל השר. הוועדה תבקש לקבל פירוט פניות חופש מידע שדחיתן אותן בגלל שהמידע לא קיים, וגם פרסום של כל התשובות לבקשות חופש מידע שכבר העמדתם או ששלחתם לפונה בכל התחומים שבהם פנו אליכם על השנתיים האחרונות. הוועדה סבורה כי לאור רגישות פעולתו של המשרד כרגולטור, שכל החלטה המתקבלת על ידו היא בעלת השפעה כלכלית עצומה על הציבור ועל בעלי האינטרסים, הרי שקיימת חשיבות רבה לפרסום הנתונים הנוגעים למפגשים, וכמו כן גם לנוהל ברור של עם מי אפשר לדבר ואיך מתועדות השיחות בין עובדי המשרד לבינם ומתועדות ומפורסמות לציבור. הוועדה מצירה על כך שהדבר לא נעשה, ולדעתה יש לפרסם נתונים אלו, בפרט פרוטוקולים מישיבות שנערכות עם בעלי האינטרסים, תוך השמטת סודות מסחריים ככל שנדרש. הוועדה תבקש לקבל לידה ולעיונה פרוטוקולים מישיבות שפרסומן נמנע בשל שיקולי סודות מסחריים, על מנת שתתאפשר בחינה של מדיניות השחרת הנתונים. כמו כן, נבקש שהמשרד יפרסם את המדיניות לגבי המשמעויות השונות, לרבות היכולת לראות בכך שיקול למתן אישורים שונים, שיש לכך שהשליטה בערוצי טלוויזיה שונים נעשית על ידי חברות הרשומות במקלטי מס, ונבקש לקבל נתונים על תעריף לשעה שניתן ליועצים שונים, שאיתם מתקשר המשרד בשנתיים האחרונות, 2016-2017. חוץ מזה, אני מאחלת וגם בעיקר לממונה על חופש מידע שנכנס המון בהצלחה, אנחנו גם עומדים כאן לרשותך, ועובדים עם כל הממונים על חופש מידע במשרדים, איפה שניתן, גם איפה שיש דילמות, איך להנגיש מידע, איך להוציא אותו לרשות הציבור, אנחנו בשיתוף עם ארגוני החברה האזרחית מאוד נשמח לסייע בכך. שיהיה לכולכם בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה.